אז שוב בחירות ושוב, הילדים הכי נהנים מזה. יש גם יום חופש וגם לומדים על עקרונות כמו זכות הבחירה וחופש הביטוי. אז מה את בוחרת, אלכס? ספר או צעצוע? אני לא מסתכלת, כן? זה בחירות חשאיות. נראה לי ספר. אז בבחירות הקרובות תבחרו מה שאתם רוצים. ספר. או צעצוע. או ספר.